נמצאת איתנו חברת הכנסת שלך. לעולם אל תתקן את המגישה. זה בסדר. הוא כבר יודע, איתי הוא לא מסתבך כבר שנים. זה גם וגם. אני פולניה, אני נעלבת, יש לי פנקס קטן, ואני רושמת. במצב כזה שלי, שהיא רואה נגיד המון תגובות עלינו, והמון, טוב, יש אחד רע, אני אמרתי, לא אוהבים אותנו. את זה לא היית צריך לספר לעולם, אל תספר דברים אישיים על המגישה, זה היית צריכה להגיד. לא אמרתי עלייך משהו, אמרתי שאת אמרת שאת פולניה, לא אני. טוב, אז אני סיפרתי בעצמי. טוב, לא ניכנס לזה עכשיו, בוא נדבר על, יש צרות הרבה יותר גדולות מהצרות שלנו. לא, לא, אתם מוזמנים להמשיך לדבר על הצרות שלכם. היא לא רוצה לדבר על הצרות שלכם, עושה לה טוב צרות שלכם. אז שלי, קודם כל ברוכה השבה. לא היית בארץ כמה ימים, ואני מניחה שלא יכלת להתנתק מהסמארטפון שלך כל הזמן להתעדכן במה שקורה כאן, אז משהו מכל המהלכים שקרו הפתיע אותך בכלל? כן, היו הרבה דברים שהפתיעו אותי במהלך השבוע החולף. אני חושבת שהיינו עדים לשבוע שהוא, או 10 ימים שהם, תראו, אני 10 שנים בפוליטיקה, לפני כן כעיתונאית סיקרתי את המערכת הפוליטית, לא ראיתי 10 ימים כאלה של התנפצות כל שאריות האמון שציבור חש בפוליטיקה, והפעם לא יכולתי שלא להצדיק את זה. כי בסופו של דבר צריך להיות איזשהו קשר בין המילה הנאמרת, בין ההבטחה המובטחת, בין הגידופים שמושמעים בין פוליטיקאים, בין תפיסת עולם שאתה מספר עליה לציבור ובגללה הציבור מצביע בשבילך, לבין הביצוע שלה בפועל. ואני חושבת שראינו בזה אחר זה אחר זה, יום אחרי יום, שבירת שיא חדש, והתחושה שנותרה בקרב הציבור היא תחושה של סלידה מאוד קשה, וזה מאוד מאוד מסוכן. אני משקיעה ומחלה ממיטב זמני בלהיפגש עם חבר'ה צעירים, שמיניסטים, שינשינים, סטודנטים, ולספר להם כמה פוליטיקה זה דבר טוב, כמה אפשר לממש באמצעותה השקפת עולם, כמה יש פוליטיקאים שדוברי אמת ומשים את התפיסה האידיאולוגית שלהם, ושבוע כזה מחרב את הכל. ואז הם שומעים את הנאום של בוז'י שתוקף אותך בצורה כל כך חזקה, ואיך את מסבירה להם עכשיו שנעים לך להמשיך לעבוד בפוליטיקה, נניח. כן, זה אתגר, ופוליטיקה זה לא גן של שושנים. זה אפילו, אני חושבת למי שמבין את התפקיד שלו, זה סוג של עבדות. זה לא מלוכה, זה עבדות. וזה שיעבוד שהוא שיעבוד כלפי הציבור. כלומר, המחויבות היא כל הזמן, גם לפרטים קטנים, גם לתפיסות עולם גדולות, גם לחקיקות, גם למניעת מזימות רשע, ויש כאלה בשפע, ויש גם רגעים קשים ברמה האישית, כן. אני מסתכלים רגע למפלגה שלכם, ב5-6-7 שנים האחרונות, אין שנייה של שקט. זאת אומרת, כל הזמן זה עושה רושם שבתוך המפלגה, זה מה שקורה ממול, יש כל הזמן מאבקים על כיסא, כל הזמן קורים דברים, יש ביניכם סכינים, מה שנקרא. משהו שאת תמיד, דווקא בצד השני, מאוד אופייני לכם עכשיו, והציבור לאט לאט, כמו שאני רואה את זה, מאבד אמון, מה קורה במפלגה הזאת? אין שם הנהגה, וכשיש הנהגה, תוך שנה או שנתיים היא מתחלפת בהנהגה אחרת. זה לא מדויק. בוז'י כבר יור מפלגה 3 שנים. כמו בן גוריון, מגיע לנושאים. לא, ואני חושבת שבניגוד מסוים לקודמיי, לא קראתי תיגר על המנהיגות, קיבלתי את ההכרעה הדמוקרטית. כל פעם שיש לי ביקורת, אף פעם לא לגופו של אדם, אלא לגופו של מהלך. מה שקרה למשל בשבוע האחרון, שמתי את עצמי בפרונט כדי למנוע מהלך שבו מפלגת העבודה זוחלת לתוך הליכוד. אז חטפת בפרונט, כי בוז'י על הדוכן אמר שאת רצית תפקיד בממשלה וניסית לתפור את זה. נכון או לא נכון? זה כמובן לא היה ולא נברא, ואני לא חושבת שיש מישהו שמאמן שבאתי לבוז'י ואמרתי, בבקשה, תן לי תיק. ההפך הוא הנכון, אני מנעתי את הכניסה לממשלה. אז הוא משקר? למרות שהוצא לי התיק הבכיר ביותר. אני לא רוצה יותר להשתמש במילים האלה, אני רוצה להרגיע השבוע, באמת, תסלחי לי. אני סולחת, מקבלת. אבל אני לא רוצה לחזור על המילים הקשות האלה. אני רוצה להגיד שמה שהיה מבחינתי בשבוע שעבר, זה מאבק שהוא מאבק אידיאולוגי ועקרוני. כי אם היום היינו יושבים בתוך ממשלת נתניהו, בזחילה אינסופית, מקבלים את מתווה הגז שנתניהו העביר אתמול, הופכים, נטמעים בתוך ממשלה שיזרה לחלוטין לערכים שלנו, בעבור חופן תיקים, ובלי שום ערכים שבאים לידי ביטוי, הייתם יושבים עכשיו כאן באולפן וצולבים אותי באופן נמרץ, והציבור היה נגאל מאיתנו, ובצדק, ולכן אני מרגישה שניהלתי קרב מאסף בשבוע שעבר, ומבחינתי זה הסתיים, ועכשיו עובדים על השיקום של ההריסות, ועוד דבר על לכאורה המריבות בפוליטיקה. אני מעדיפה את הבלגן של מפלגות דמוקרטיות
דמוקרטיות. אגב, לרבות מה שקורה בליכוד. גם שם יש תככים ויש מאבקים ויש קבוצות. אני מעדיפה את הרעש הדמוקרטי הזה על פני מפלגות שיש בהן שליט יחיד ועל פיו יישק דבר. הוא קובע בבוקר, אתה ואתה תהיו חברי. כן. זה לא רק ליברמן. Mm-hmm. יש היום יותר מפלגות לא דמוקרטיות ממפלגות דמוקרטיות. הדתיות, החרדיות, כן. אז כן, יש מחיר לדמוקרטיה. שאני רוצה לשאול אותך משהו לגמרי היפותטי. בואי נאמר שאתם בשלטון, בסדר? לגמרי היפותטי? כן. למה היפותטי? אני אגיד שזה עכשיו. בוז'י ראש ממשלה, אתם מחזיקים קואליציה של 61 חברי כנסת, ואתם לא מצליחים להעביר שום דבר ולקדם שום דבר. בצד השני יושב בנימין נתניהו, אנשי הימין. אותה סיטואציה בדיוק. ואתם עושים מהלך להביא אליכם, להגדיל את הממשלה, ופונים קודם כל ליריב, לביביק, אתם אומרים, הוא יהיה איתנו, יכול שנוכל להעביר את זה, נכון? נוכל להעביר מהלכים מדיניים אולי. ואז... זה לא נשמע דמיוני בכלל. רגע, ואז... ב-2006 הייתה ממשלת מרכז שמאל, ופנו לנתניהו להצטרף, הוא היה עם 12 מנדטים באופוזיציה, ללמדכם, רק לפני 10 שנים, לא לפני 100 שנה. ואגב, הציעו לו להצטרף לממשלה, והוא סרב. אבל מה ששאלה... לא, אבל הציעו. לא קורה, לא מסתדר, לא רוצים לחתום, אני שם את זה באותו מקום, ואז אתם פונים עוד יותר שמאלה, ומצרפים, לא יודע, מפלגות ערביות, או לא יודע, נגיד שיש משהו יותר שמאלה, ופתאום כל הרעש הזה מסביב, מה פתאום? זאת אומרת, האם זה יכול לקרות גם אצלכם? זאת אומרת, אותו מצב, הייתם הולכים, כן, הולכים צד אחד אחר ומביאים את הצד היותר קיצוני. או קרוב אליכם. או קרוב אליכם. או ש... כי עכשיו, פוליטיקה, אתה יודע, כל הרעש הזה... אולי כל הרעש הזה זה פוליטיקה רגילה? עושים פה רעש הזה איזה דבר מלוכלך, ואיזה דבר מגיל, ואיזה דבר לא יפה, ואיזה דבר... ומאבדים אמון בחברי כנסת. האם זה יכול לקרות גם בצד שלכם? קודם כל זה יכול לקרות, ואני ממש לא מתנגדת למסעים ומתנים קואליציוניים. בסופו של דבר, המשטר הקואליציוני בישראל הוא כזה שמפלגה יחידה לא יכולה למשול, והיא צריכה לצרף אליה כדי לייצר קואליציה מפלגות אחרות. עכשיו, כל מפלגה צריכה לשאול את עצמה על מה אני מפלגה? על כיסאות של ח"כים, של שרים, או על מימוש הדברים שאני מאמינה בהם. אני שייכת למחנה השלום, אני ציונית, אני סוציאל-דמוקרטית, יש לי עוד הרבה הגדרות אחרות. האם הצטרפות לממשלה כזו או אחרת מאפשרת לי לממש את סדר היום שלי, או רק נותנת לי ג'ובים וכיבודים? את באמת חושבת שזה מה שהוא רוצה, ג'ובים וכיבודים? בואי נשים את הדברים מהשולחן. זה בוז'י. את באמת חושבת שהוא הלך למהלך הזה בגלל ג'ובים, בגלל תפקידים, תפירה של תיקים? את לא חושבת שהוא באמת חשב שיש כאן הזדמנות באמת נדירה להצטרף לממשלת ימין, לעצור תהליכים ימניים שקורים, להיות סמן שמאלי, החברה שלנו שסועה, איך אמר אהוד ברק, ניצנים של פשיזם, להיות בפנים ולעצור את זה, יש לך הרבה יותר כוח, הרבה יותר יכולת. זה לא חיפוש של ג'ובים, לפחות ככה זה נראה. אם אתה יכול להיות בפנים ולעצור את זה, יש לזה התכנות, אבל בנסיבות שנוצרו, זאת לא הייתה הצעה. הצעה הייתה להצטרף כגלגל חמישי, כעלי תאנה, כגוף חסר כוח, שאין לו השפעה, והוא הולך אחרי הזרם של אותה הממשלה, בלי להטות את הזרם ולו במעט. ואני חושבת שבוז'י הוא אדם פוליטי מאוד מאוד מנוסה, ואני חושבת שהוא ידע היטב שאין שמץ של סיכוי לקדם ולו שמץ של מהלך מדיני בתוך ממשלת הימין הזאת, ויכול להיות שמבחינה פוליטית התאים לו באותו רגע להיכנס לממשלה. אגב, זה לגיטימי. אבל בעיניי, החובה שלי היא לעצור מהלך כזה שהוא מתרחש ויכול למחוק מפלגה שלמה. אני מרגישה שבשבוע שעבר הצלתי את המפלגה שלי. זה לא שהיא במצב נפלא עכשיו, יש לנו הרבה עבודת שיקום. אבל עזרת לי במה. הרוב ה... זה מה שהוא בוז'י טוען, בזה שעצרת המהלך הזה. אבל חבר'ה, בסופו של דבר העובדות מדברות בעד עצמן. בסופו של דבר, בתוך... וסעתם פעמיים, שאלי. גם את זה שאתם לא בפנים ויכולים להשפיע, כן או לא, זה נתון לוויכוח, וגם ש... ליברמן נכנס במקום. נתניהו היה נחוס להכניס מישהו. אז אני אומרת לכם שלו המצב היה שונה, ואנחנו היינו נכנסים לממשלה, היום הייתי יושבת כאן, ואתם הייתם קוטלים אותי באופן מוחלט, והיינו למרמס, וכבר היינו ברגע הזה, כשברק נכנס לממשלת נתניהו בתנאים יותר טובים, מפלגת העבודה הייתה אז 4 מנדטים בסקרים. כי הציבור בסופו של דבר רוצה לקבל נציגים שלו, שיש משמעות למילה שלהם. אבל אולי, אולי המצביעים שלכם והאנשים שלכם מואסים בהתנהלות הפנימית שלכם, של שליפת הסכינים, של עריפת הראשים, אין לי כל כך הרבה מילים,
במילים, בז'רגון שלי, האלים הזה, למה שקורה במפלגה שלכם, ומה שקורה זה מאוד אלים. גם אגב, הנאום של בוז'י היה בעיניי מאוד אלים כלפייך. הוא היה מאוד אלים, מה זאת אומרת בעינייך? חוות דעת אישית. זה היה אלימות פרופר בפריים טיים. וגם ניסיון. וגם מה שאתם עושים, לא, גם אלים בעיניי. הפוץ' הזה, במקום להתרכז מאחוריו. קצת מגזימה בהגדרת האלימות. זו תחושה שלי. ואני חושבת שיש רגעים שבהם אתה חייב להיאבק על משהו שאתה מאמין בו. בין אם זה מתווה הגז, בין אם זה שכר הבכירים, ובין אם זה מעילה באמון של המפלגה שאתה חבר בה. יש רגעים מסוימים בחייו של נציג ציבור, שהוא צריך לטבול את הידיים, סליחה על המילה, בבוץ, ולעשות את העבודה שמוטלת עליו, כי לשבת כל הזמן. יפה שקראת חיוכים, לזה בוץ. לא, כן, ולעשות את העבודה, ולשים את עצמך כן. בפרונט, וגם לחטוף ביקורת, זה חלק מתעוזה בסיסית שנדרשת ממי שמייצג ציבור, ומשלמים על זה מחיר, ולפעמים אני משלמת מחיר, ותוקפים אותי, המנכ״לים הבכירים שמרוויחים הון תועפות תקפים אותי, ואני יודעת שאני אהיה במקום שבו יתקפו אותי, אבל אחרת בשביל מה? אני יושב לי רגל על רגל, אהנה מסחר חברי הכנסת, אחייך לכל העולם, ולא יצג את הדברים שאני מבדים. לא שתקפו אותך, השאלה, אבל השאלה שתוקפים אותך, שזה קורה בתוך המפלגה, זה כבר סיפור אחר של מה. אבל זאת אידיאולוגיה. אידיאולוגיה זה גם בתוך המקום שאתה נמצא, למשוך למקום שבו אתה מאמין, ודבר אחד אני מסכימה איתכם, זה צריך להיגמר. שלי, כמה מנדטים את הצלחת להביא כשהלכת לבחירות 15? בוז'י צריך להביא 24. כן, יחד עם ציפי לבני, עם התנועה שהייתה 6 מנדטים. עכשיו מה יהיה? אנחנו נצטרך להתעשת, להיות אופוזיציה חדה, חריפה, אמיצה, להיות מאוד יצירתיים במציאת חלופה לנתניהו, לייצר קואליציות עם אנשים אחרים וגם עם מפלגות אחרות, ולהראות שאנחנו קיימים, כי כרגע אנחנו... מי ינהיג את המפלגה אומרים, שלכם? אשכנזי. אנחנו מפלגה דמוקרטית. יהיו בחירות. תפנימו את הדבר הזה. יהיו בחירות. אני קוראת עכשיו לכל מי שצופה בנו וחושב שהוא ראוי להנהיג את מפלגת העבודה, להתייצב, להתמודד באופן דמוקרטי ולעשות את שלו. שם אני את אחד שלא מסתובב הרבה בכנסת. עכשיו שאת רואה את בוז'י, על מה אתם מדברים? אנחנו חוזרים לכנסת רק היום. אני יודע. אז אני הולכת להגיד לכולם. אז אני אומר לך, מה יהיה? זאת אומרת, את רואה אותו אחרי כל ההכפשות. היום בצהריים. היא אמרה אלימות, נוגה. מה עכשיו? מדברים, שלום, העניינים, מדברים פוליטיקה? אני חושבת שאין ברירה. וצריך לשים את כל הדברים האישיים בצד ולשקם את ההריסות שנוצרו בעשרה הימים האלה ולהתחיל לעבוד. תשמעו עכשיו, לאן אני הולכת עכשיו? אני הולכת לוועדת כלכלה ואנחנו הולכים להעביר שם חוק שהתחלתי לגלגל אותו לפני 8 שנים ועכשיו הוא קוראים אור וגידים, חוק מדהים שמחייב את מקבלי השירותים לשלם לבעלי עסקים קטנים ובינוניים ולעצמאים את מה שמגיע להם תוך 30 יום ולא יותר. שוטף פלוס 30. ולא שוטף פלוס 1,000. אז הנה, תראו איזה חוק נפלא, אנחנו הולכים להעביר. תשמע, אתה שואל על היחסים, אתה אומר, בוז'י ושלי, איך הם ייפגשו ואיך יהיה במסדרונות? מה יגידו ליברמן וביבי אחרי שהוא קרא לו שקרן וכל הדברים האלה? כאילו ביבי להם עכשיו. אנחנו עכשיו רוצים לדבר על נושא קרוב מאוד מאוד... הרבה יותר חמורים, אין ספק. אנחנו רוצים לדבר על נושא שהוא מאוד מאוד קרוב לליבך, על מתווה הגז. נמצא על מתווה הגז. את רוצה, לפני שאנחנו עוברים אליו, לומר לנו מה את חושבת לאור העובדה שהממשלה אישרה אתמול את המתווה שוב אחרי התיקונים לבגץ עם סעיף היציבות? האם הסעיף הזה מבחינתך הוא מספק? יש עוד איך להילחם בכלל במתווה הזה? קודם כל, יש כאן ניצחון גדול לציבור בביטול פסקת היציבות, כיוון שזה אומר שאם תתחלף הממשלה או ישתנה הרכב הממשלה, יהיה אפשר לשנות את הדברים הרעים שנוצרו. בגץ במידה רבה, בזכות הציבור וגם בזכותנו, נתן מתנה מאוד גדולה לממשלה. הממשלה יכלה להגיד עכשיו לחברות הגז, חבר'ה מצטערים, יש חוק במדינת ישראל, בגץ אומרים שאי אפשר, ולשפר את המצב, כי במתווה שנוצר מחיר הגז כל כך כל כך יקר, שזה לא תורם ליוקר המחיה, לא למלחמה בזיהום האוויר, ורק מעצים אותם. תודה רבה לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'.